בזמן שהתחרות האמריקאית-סינית והפלישה הרוסית לאוקראינה תפסו את מרב הכותרות העולמיות, הניסיונות של ארצות הברית להגיע להסכם גרעין מחודש עם איראן המשיכו. משטר האייטולות לא הפסיק לרגע את פיתוח תוכנית הגרעין שלו ומימוש מטרותיו במזרח התיכון, כשהוא הגביר את הסיוע לרוסים ומדכא מחאות מבית ללא חשש מכל תגובת נגד. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את ההתקדמות להסכם גרעין. ב-22 בנובמבר פורסם כי איראן החלה להעשיר אורניום לרמה של 60% במתקן בפורדו. ההעשרה הזאת מגיעה לצד החלפת צנטריפוגות ישנות בחדשות, הן בפורדו והן במתקן החדש בנתנז. אמנם למדובר ברף ה-90% הנדרש לצורך ייצור נשק גרעיני, אך כן הרבה מעבר ליכולת העשרת 20% אורניום שהיא עמדה בה בזמן חתימה על הסכם הגרעין של 2015, והרבה מעבר לרף שההסכם התיר לה והוא 3.67%. סוכנות האנרגיה הבינלאומית מזהירה שאותן הרחבות ושדרוגי מתקנים נעשית לא רק בפורדו ונתנז, אלא במתקנים רבים אחרים במדינה, אולם בניגוד הסכם הגרעין, איראן מגבילה את הגישה של פקחי הסוכנות לבחון את אותם מתקנים וממשיכה בהעשרה לצרכים צבאיים. ב-4 בדצמבר, מזכיר המדינה האמריקאי אנטוני בלינקן יצא בהצהרות התקשורת בהן הוא מגנה את איראן על תמיכתה בארגוני טרור כמו חמאס וחיזבאללה והשאיפות שלה למחוק את ישראל מהמפה. הוא יצא בהצהרות תמיכה במפגינים ותנועות הנשים באיראן, וכי מדינתו תספק למפגינים אמצעי תקשורת כדי שיוכלו לתקשר אחד עם השני בזמן שהמשטר מנסה להגביל את שירותי התקשורת והאינטרנט במדינה לדיכוי המחאות, ועם אותם אמצעי תקשורת המחאות תמשכנה וכך גם הלחץ על המשטר. וושינגטון מחויבת לפי בלינקן ושלל ממשלים ומדינאים אמריקאים אחרים למנוע איראן גרעינית, וזאת רק באמצעות דיפלומטיה, כשלדבריו הממשל הקודם, כלומר ממשל טראמפ, כביכול טעה בפרישה החד צדדית שלו מהסכם הגרעין, שכן אותו הסכם לדברי בלינקן עבד, ואיראן הייתה תחת קופסה במרכאות בפיקוח בינלאומיים, והיום בשיתוף פעולה עם בעלות הברית האמריקאיות הן כולן תוכלנה להגיע להסכם מחודש באמצעים דיפלומטיים, וכי מטרת הממשל הנוכחי היא להמשיך להעמיק את הנורמליזציה בין ישראל למדינות ערביות ולהעמיק את נרמול היחסים שכבר התרחש כמו עם מצרים, האמירויות ובחריין. עבור וושינגטון, הסכם גרעין מחודש הוא הזדמנות עצומה לייצא דלקים, בדגש על נפט וגז, ממדינה שמחזיקה במאגרים בין הגדולים בעולם, והגיע במרץ 2021 להסכם עם סין לספק לנפט זול ל-25 שנים. ניתוקה מרוסיה וסין וחיבורה למערב לצורך השקעות במסחר בדלקים ומוצרים תעשייתיים תחזק את מעמדה של ארצות הברית ונאטו בתחרות מול רוסיה ובהמשך מול סין. אולם עבור ישראל מדובר בטעות. איראן יציבה ומשגשגת, גם אם נניח לרגע לא גרעינית, היא מדינה שתוכל להעמיק את פעילות השלוחים שלה במרחב ולפגוע ביתר קלות בישראל. בריאיון לפוריג'ן פוליסי ב-1 בדצמבר, רוברט מלי, השליח האמריקאי המיוחד לענייני איראן, שמוביל מטעם ארצות הברית את השיחות לחידוש הסכם הגרעין שהחלו באפריל 2021, הוא אמר כי איראן נמצאת במרחק שבועות ספורים מיכולת לבנות נשק גרעיני. כלומר, איראן כבר בעלת היכולת, אילו תחליט לעשות זאת, להרכיב פצצת אטום. הוא האשים את ממשל טראמפ במצב הזה וטען שהנשיא הקודם נסוג מהסכם שעבד, ואילו ביידן, שכבר במסע הבחירות שלו הבטיח לשוב להסכם, מנסה לחדשו, אבל טהרן כבר השתמשה בפרישה החד צדדית כדי לפתוח מסע השרה חסר תקדים. שיחות הגרעין מתנהלות בין איראן לבין צרפת, גרמניה, בריטניה, רוסיה, סין ונציגים אמריקאים, שכן טהרן לא מוכנה לנהל מסע ומתן ישיר עם האמריקאים. לדבריו, טהרן מצאה כל פרצה וכל דרך אפשרית למרוח זמן ולא להגיע להסכם חדש. סנקציות הן כביכול לא התשובה, ויש צורך אפילו להסיר את חלק מהסנקציות שהוטלו עליה מחדש ב-2018. אולם, המשך החתירה שלה לנשקים מתקדמים, נשקים בליסטיים, הסיוע לרוסיה באוקראינה והתקדמות כה ניכרת לנשק גרעיני, מטילים ספק כמה עסקה כזאת כבר באמת תשנה. ההנהגה האיראנית חצויה ברצונה להתקרב למערב. מצד אחד, משמורות המהפכה והזרם הלוחמני יותר רוצה בנשק גרעיני והתעצמותה במרחב. מצד שני, המחנה הרפורמיסטי דווקא ביחסים טובים עם המערב וייצאו דלקים ומסחר מלא. המחאות שפרצו בה בספטמבר העניקו תקווה רבה לכל מי שעומד כנגדה, כולל בישראל,
כי הנה הגיעה הזדמנות להפלת משטר האיתולות והחלפתו במשטר אוהד לישראל והמערב. אולם אותן הפגנות הן לא מאורגנות, ולמרות מס שפתיים של תמיכה במפגינים לא נעשו צעדים ממשיים להפיל את המשטר. ממשל ביידן שחרט על דגלו את ייצוא הליברליות והדמוקרטיה האמריקאית כהצדקה למדיניות החוץ שלו, כמו ממשלים רבים לפניו, כרגע לא תומך בשינוי משטר כזה. אולם גם אילו המשטר ייפול בטהרן והמפגינים בגיבוי הצבא ידיחו את האיתולות ומשמורות המהפכה, וזה בפני עצמו תסריט קיצוני, ספק אילו תוכנית הגרעין שלה תיגמר. הקורים, המים הכבדים, הצנטריפוגות, מהנדסים ופיזיקאים, כולם נותרים על כנם גם לאחר חילופי שלטון, ויותר מכך, רוב הציבור תומך בתוכנית הגרעין שלה למטרות אזרחיות. בסקר שנערך במדינה בינואר 2020, 90% מהציבור תמכו בתוכנית למטרות אזרחיות בדגש על ייצור חשמל. אבל מטרה דחופה יותר היא הסיוע הניכר של האיראנים לרוסים בהעברת מאות כתב"מים מתאבדים ועוד אלפים שאמורים לעבור בהמשך, בניית פס ייצור לאותם כתב"מים בשטח רוסיה ורצון להעביר טילים מתקדמים וטילים בליסטיים. בתשעה בדצמבר, בכיר בממשל ביידן יצא בהצהרה כי הסיוע האיראני לרוסיה נובע דווקא מסיוע רוסי חסר תקדים לאיראנים, כמו אימון טייסים במטוסי סוכוי 35 והספקת המטוסים האלו לצד מסוקים ומערכות הגנה אוויריות במהלך 2023, ואפשרות להגברת השותפות הצבאית ומחקר ופיתוח בתחום הטכנולוגיה הצבאית, ברית בין שתי מדינות אנטי-אמריקאיות מובהקות. אין ספק שטהרן חשה את עצמה חזקה, שיכולה להמשיך לתמוך ברוסים, לגרור את השיחות, להתקרב לסין, לתקוף פעמיים בחודש האחרון במפרץ אומן, לתקוף מורדים קורדים בשטחה או בשטח קורדיסטן העיראקית, לאיים על מדינות המפרץ בתגובות צבאיות, להשתמש בחוטים כדי לתקוף את סעודיה וכן הלאה. זאת מפני שראיסי וחמינאי משוכנעים שהמערב כה עסוק בסין ורוסיה, שהוא חייב להגיע איתה לפשרה ואיימה. בשביל ישראל, כל הגעה להסכם גרעין היא הכנה למלחמה כוללת. השיחות המשמעותיות האחרונות היו במרץ ואוגוסט 2022, אך רבים בממשל האמריקאי מאמינים שהחיית ההסכם מ-2015 היא כבר עבודה, שאיראן חצתה את נקודת האל חזור מבחינת יכולות גרעיניות, וזו עושה כל מה שהיא יכולה כדי להרוויח זמן ומורחת את השיחות חודשים קדימה. אי תגובה של ביידן בדמות הטלת סנקציות כבדות או פעולה צבאית של ממש רק תדחוף אותה ואת מדינות המפרץ, בהן סעודיה, בעלת בריתה מזה קרוב ל-78 שנים, לחסות סינית, שכן הן ממשל ביידן, וחשוב לציין, הן ממשל טראמפ, פעם אחרי פעם הבליגו על התקפות איראניות במפרץ הפרסי, האומני או על ערי סעודיה, מצב שמסכן את ישראל למתקפות מחודשות. הגעתו של שי ג'ינפינג ב-8 בדצמבר לסעודיה והמפגש עם מדינאים במפרץ היה הצלחה גדולה לעומת ביקורו של ביידן 5 חודשים קודם לכן. שי התקבל בכבוד רב מזה שביידן התקבל, ויום לאחר מכן הוא הכריז כי הוא עובד איתן להגביר את יבוא הנפט והגז, בדגש על גז נוזלי, באמצעות היואן הסיני ולא הדולר האמריקאי, במטרה גלויה להרער על מעמדו של הדולר והפטרודולר. הצדדים הסכימו להרחיב את המסחר, בניית תשתיות תקשורת מדור חמישי, וענקית התקשורת הסינית וואווי תסייע לסעודים לבנות מרכזי הייטק בעריהם ומערכות ענן. הסעודים הכריזו כי היחסים עם וושינגטון כביכול ממשיכים כרגיל, וזהו לא מצב של משחק סכום אפס. איראן מנסה להרוויח זמן וליהנות מכל העולמות, להתקרב לסינים, לרוסים, לפתח נשק גרעיני, לדכא את המחאות מבית, להישרדות המשטר, להתחזק במזרח התיכון, ובו זמנית להגיע להסכם עם המערב שיאפשר לה לסחור איתו כשהיא מחזיקה ביכולות גרעיניות. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על ההתקדמות להסכם גרעין. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.